בנות, לא צריך להאמין לכל מה שכתוב באינטרנט. היי. היי מותק, רוצה ללכת היום לסרט? כן. מעולה, כי אני כבר עומד מתחת לבית שלך. אומייגאד, מה לעשות? הוא לא צריך לראות אותי בלי איפור, אבל אין לי זמן, הוא כבר פה, הוא עולה. גוגל, גוגל יעזור לי. 10 שניות לעשות איפור. גאוני. איזה יופי, איזה יופי. חתיכה הורסת, יוצאת לדרך עכשיו. אפשר לא לעוף עליי. אופה, אופה. יהיה לי חבר חדש. יודעת מה? אני נזכרתי שאני צריך לעזור לסבתא רבא של דודה, של חבר, של... לא משנה, אני אבוא פעם הבאה. ביי.